מה אני אוהבת במעייני הישועה? בואו איתי. יו, הוא בעת. זה מתחיל בליווי צמוד במהלך ההיריון. אם זה קו ליולדת, או מרפאת רום לידה. מרפאת רום לידה? כן, את בוחרת ומתכננת עם המיילדת את הלידה שהכי מתאימה לך. לידה טבעית? לידה טבעית. ומה עוד? הרופאים הכי מדהימים שיש. סופר מקצועיים, ולא פחות חשוב, רגישים. הצוות כאן, נבחרת ישראל בילודה. המילדות פה מיומנות בכל סוגי הלידות. הן אפילו עושות לך רפלקסולוגיה במהלך הלידה כדי להקל עלייך. איזו הקלה. אפשר להקל עליי גם בגב? אבל מה שאני הכי אוהבת זה את החדרים. ממש תחושה של בית מלון. הייתה ארוחת ערב. אין על הצוות פה, לא מפסיקים לפנק. אפרופו לפנק, האוכל פה גורמה. היא מלא. מה דואגת? בירחתי כבר. טוב, יאללה, אני חייבת לזוז. בעלי הגיע לבקר. לבקר? בשעה כזאת? כן, לא שמעת, תרחיבו את שעת הביקור. כמו שאני אוהבת. מעייני הישועה מזמינים אותך לחוויית לידה אישית בסטנדרט שלא הכרת, עם הרופאים והמילדות הטובים ביותר, מגוון שירותים מתקדמים ויחס אישי, כמו שאת אוהבת. חייגי עכשיו, כוכבית 5571.